היוצאים לאור, ועכשיו אנחנו פוגשים כאן באולפן הזה את איתן הבר. שלום לך, איתן. שלום, שלום. מה שלומך? בסדר גמור. כל כך הרבה שנים של כתיבה לעיתון, של כתיבת ניירות בלשכת ראש הממשלה, של כתיבת ספרים שרואים אור בעברית ועושים חיל, באנגלית, בועחה בסינית. אבל בוא נדבר על איתן. גם בהולנדית, גרמנית ויפנית. והרבה מאוד שפות. נכון. ובוא נדבר רגע אחד עליך. על הדמות מאחורי היצירה, איתן. אם היית בוחר רגע אחד, הרגע הכי מטלטל ודרמטי שאתה זוכר בחיים שלך, מה היה הרגע הזה? אני מניח שרבים מכירים אותי וחושבים שהכניסה שלי להיסטוריה הקולית של מדינת ישראל, עם ההודעה הדרמטית על מותו של ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין, היא הרגע המכונן של חיי. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה. כן, זה מה שכולם יודעים ולמדו אולי. אבל הרגע המכונן של חיי, הרגע שאני לא יכול להיפרד בינו ושהוא מלווה אותי כבר עשרות שנים, זה רגע אחד בחיי, ואני חושב שעברתי את החיים הכי מעניינים במדינת ישראל. כך נראה לי לפחות. אירועים ללא סוף, או שהייתי עד ראייה ושמיעה להם, או שארגנתי אותם. הרגע הזה היה בעיצומה של מלחמת יום הכיפורים. כאשר הגענו לתעלה, למקום שנקרא חצר, ושהיו רבים שכינו אותו חצר מוות. זה היה המקום שבו כוח צהל צלח את התעלה. מקום שהיה חרוש בפגזים מצריים, אלפי פגזים מצריים בכל שעה. לא הייתי גיבור גדול, באתי אחרי ששכחה האש. אבל אני זוכר, ואני לא יכול להיפרד מהתמונה הזו, גם כתבתי עליה הרבה פעמים. אני זוכר את התלולית, הייתה שם גבעה, ועל הגבעה היו מונחות, גופות של חללי צה"ל, מכוסות בסמיכות שתמיד היו קצרות עליהם. ותמיד אתה רואה את הנעליים של המתים. וחלפתי לידם, אני זוכר שכל הרעש, כל המלחמה, כל הזחלים, כל הפגזים, הכל, כשחולפים על יד תלולית שכזו, פתאום הופכת להיות דממה בכל האזור. ולא במקרה קראתי לזה גבעת הדממה. והחללים עדיין לא זוהו. ואני עומד ליד הערימה הנוראה הזאת, התלולית המפחידה הזו. ואני אומר לעצמי, שוכבים פה אנשים שהוריהם ברגעים אלה עדיין בקולנוע ולא יודעים שבניהם נהרגו. שוכבים פה אנשים צנחנים, שריונאים, שהם היו בעלים ואבות לילדים. והמשפחות עדיין משחקות בגני הילדים, הולכות לבתי הספר, קונות בסופרמרקטים, ואינם יודעים שאבי המשפחה שרוע כאן ללא רוח חיים. הדבר שעשה עליי את הכאב הנורא ביותר, זה היו אותם חיילים שנקראו לזהות אותם. וראיתי שהם בוררים את מי, את צמיחתו של מי להרים, לפי הנעליים. הנעליים היו של נעלי צנחנים, נעלי שריון, נעלי חיר, כל סוגי הנעליים, וראית שהחיילים מדלגים על מי שלא שייך לתחום שלהם. זה רגע שאני לא יכול להיפרד ממנו, ושאני יכול לומר בזהירות, בעשרות השנים שחלפו מאז המלחמה, זה היה הרגע שהשפיע יותר מכל על כתיבתי, על עבודתי, על כל דבר שאני חושב ועושה. כי מה עובר בלב בשניות כאלה שאתה נוכח ומתבונן על גבעת הדממה הזאת? המון דברים. המון דברים, למרות שאתה בסך הכל רוצה לצאת מהתופת הזו מיד,
לא לראות, לא לשמוע. אתה לא רוצה להיות חלק מזה. ואכן מיהרתי להסתלק משם, שלא תהיינה אי הבנות. ואתה חושב באמת על חיים שנהרסו. אני גר ברחוב עם מספר המשפחות השכולות הגדול ביותר במדינה. 26 משפחות בשיקון קטן אחד. ואתה חושב על המשפחות שהתרסקו חייהן באותו רגע, והן לא יודעות על כך דבר. יערכו עוד כמה ימים עד שיזהו, עד שיובילו את הגופות לקבורה ארעית, עד שידעו על זה משהו, עד שיודעו למשפחה. ואז אתה אומר לעצמך הרבה פעמים, ואמרתי את זה לעצמי עשרות פעמים, כחטב צבאי של העיתון ידיעות אחרונות, לא תמיד המלחמות מובילות אותנו למשהו כזה ששווה, בוודאי כעיתונאי, את הכותרות, אבל גם את המאמצים שלנו, ויש לנו, ואנחנו עושים את כל המאמצים, להתחזק, לעמוד מול כוחות אויב. הרבה פעמים זה מסתיים בצורה כל כך טרגית, ואני לא מתבייש לומר, פרצתי בבכי. מתי? באותו מעמד. אני זוכר אותי עובר ברגל את הגשר בתעלה, אחרי שראיתי את המראה הנורא הזה, ובכיתי. ואני זוכר אפילו שלא הייתה לי מטפחת לקניח את הדמעות, ומישהו שהלך מאחוריי נתן לי מה שהיום אפשר לומר פיסת נייר טואלט לנגב את הדמעות. ואמרת שהסיפור הזה... זה מוביל אותי בכל חיי מאז. כל חיי, א', בתחום ההנצחה, ב', בחלום שלי וברצון שלי לעבור לתחום השלום ולעשות כל מאמץ בתחום הזה, כי אני הייתי מנסיכי הליכוד, אני הייתי ממדריכי ביתר, אני הייתי מאלה שהובילו את הגייסות הביתריים, בין השאר, לא רק אני, רבים אחרים, למלחמות נגד מה שנקרא השמאל. כשהיית בן כמה? הייתי בן 12, 14, 10. זה החינוך שספגת כן, בבית. כן, יצא לא מזמן ספר הנסיכים, שאני מחכב בו, מככב בו, ומחברו כתב לי הקדשה לנסיך הראשון. אז זה נכון, שיניתי את דעתי, ואחת הסיבות הוויזואליות לשינוי הזה היה אותו מראה של גבעה, אותה תלולית במה שנקרא חצר מוות, והידיעה שאלי אלי זה לא ייגמר לעולם אם נעשה משהו. איתן אבר, אני רוצה להגיד לך שהסיפור ממש ככה, השערות סומרות, ואפשר היה ממש להתחבר ולהיות איתך. אם היו לך שערות. אני מתכוון לאלה שפה על כף היד כמעט. אז רציתי להגיד לך קודם כל המון המון תודה. תודה לך. ומאחל שהסיפור והתובנה והחלום של השלום בימינו יתגשמו לך ולנו. נעשה מאמץ. אכן כך. אז המאמץ הקטן המלחמתי שלנו כאן, כולו בהכוונת שלום, תמונה. וסרט מתוך המפגש הזה, מתוך הסיפור הזה, שנעביר אותו אליך כדי שאתה, אל קהל הקוראים שלך ואל קהל האנשים שאתה מחובר אליהם, תוכל להפיץ אותו הלאה. וזאת גם הזדמנות להגיד לך המון תודה על המפגש הזה, ושניפגש שוב בקרוב. תודה לך. תודה רבה לך. להתראות. להתראות.